קאפס נאבק, מצליח לנצח. בכלל, אתה רואה, במאבקים הקטנים האלה, תמיד שחקני הכוח הם אלו שיוצאים עם רגלם על העליונה. למכבי תל אביב שלא היו מהמשובחות. רפס צריך להשתלט טוב. רפס יצא מזה משהו. הנה רפס, עושה סיבוב טוב, רפס! אבל לא מצליח להוריד את הכדור. זה יוצא לקרן מהרגל של מישאלוב. תרגיל יפה של הכוח. כל השחקנים הלכו לצד אחד. נכנס של רדי. עכשיו רפס עם אדרי. רפס שומר טוב על הכדור. עם טיבי. לעבר השאר למסגרת, אבל ראה את אסי רחמים מוצא גם את הכוח לעצור את הביתה הזאת שלו. הכוח מייקל תקורה עכשיו מצד ימין, רפס גם הוא עבר ימינה, גם כדור החוץ הזה יהיה של הכוח. לא יכול להתמודד עם הגובה של אביב חדד והניטור שלו, אבל בונפלד מתמודד עם הכדור האווירי הזה בדרך יפה עם עקב אחורי. צמח מאבד את זה לרפס. יופי של כדור לברק בדש. לא מדויק, טיבי מקבל את הכדור הזה, מקבל מתנה. רואה את רפס מימין, צריך לשלוח לו את הכדור. זה מה שהוא עושה, רפס מקבל. אבו ערר מתמקם בתוך הרחבה, רוצה כדור רוחב. עכשיו דנים מאחור, ורפס יכול לשלוח את זה לרחבה, אבל אלוורז הוא זה שנוגח לקרן. התקפה הזו, תוקורה, כדור הזה לא מדויק אליו, אבל יש את רפס שמחפה. בדש מסמן לו. רפס נשאר עם הכדור, נשאר על הכדור עידן ויצמן. רפס עם המסירה הזו לבדש. רפס מקבל את הכדור, חביע אליו ומצליח לזחות כדור קרן, קרן להכוח. צלה טובה של קאלה. רפס רפס קנדה מגיע אליו, הנה הגבעה של רפ אנטויה מעבד את זה לתוקורה. עכשיו פור נאופור מסמן לו, גם בדש באמצע, הכדור הולך לרפס, בדש והכדור בעמוד. איזו פעיטה נהדרת של בדש, אבל ההתקפה הזו לא הסתיימה. עוד פעם רפס למרכז, עד ישן עם ההרחקה. טעות של גרשון, רפס נתקל בבנאדו. עכשיו בדנים לעזור, כדור מגיע לאונגר. רפס עכשיו, יש עבירה עליו. לאחור
ויצמן עם כדור ארוך לעברו של רפס. טופו זקו ויטור. טילה לידו. קרן. עושה עבודה בהחלט טובה שם רפס. עובד רפס, מטריד את ההגנה של הפועל כל הזמן כיוון. יכול להיות שזה מלמד על החילוף, כי זנדר גולו, האיש שנהל את המשחק של הקבוצה ממרכז השדה.